פרק 3 נועד לקחת אותנו מלראות תוכנה כפי שהיא לפני פולימורפיזם, ואז טעימה של איך היא נראית אחרי. אני חושב שזה הדבר הראשון המגניב שרואים במסגרת עיצוב תוכנה. למי שכן הכיר פולימורפיזם, הפרק הזה נועד לזקק את המושג שהוא עצמאי מירושה. הוא אפילו לא קשור לשפת תכנות. נראה לי שבשביל מי שלא הכיר פולימורפיזם, אז כאן מתחילים לקבל את ההרגשה שתכנות הוא לא רק מגניב ברמת התוצר, אלא שיש כאן ממש אסתטיקה של רעיונות תיאורטיים.